מי שמתרכז בברמן, בכל פעולה מגיע אל ברמן. ואז אנחנו אומרות, מה שאנחנו מתרכזות בו בעת ביצוע הפעולה, אליו אנחנו מגיעות. ויש בזה משהו מאוד לא אינטואיטיבי. נכון? כי אנחנו חושבות שאנחנו מגיעות לאן אנחנו הולכות. לא לאן שאנחנו מתרכזות בזמן שאנחנו הולכות. נכון? והרבה פעמים השאלה היא, איך הגעתי לפה? זה כי אני לא בסדר, זה כי הוא לא בסדר, זה כי העולם לא בסדר. לא, זה כי במה שאת התרכזת, את לשם את הגעת. ויש בזה משהו בעיניי משנה חיים. זה לקיחת אחריות רדיקלית. אם זאת נקודת המוצא שלנו, כן? אם במקום לשאול איך הגעתי לכאן, אני אומרת, אם הגעתי לכאן, כנראה שבזה התרכזתי. אוקיי, זאת נקודת מוצא שונה לחלוטין לחקירה. כן? וזה בעיניי הנוגדן הכי עמוק שיש לנו, אחד הנוגדנים העמוקים לקורבנות, שהיא המגפה האנושית, אחת הקטלניות שיש בעיניי. כן, אני חושבת שקורבנות היא מגפה קטלנית להתפתחות הרוח והתודעה האנושית. אז כשאני יכולה לעשות את ההסקת מסקנה הזו ולהסכים על זה שזאת אקסיומה שאני לא מערערת עליה, כן, הגעתי לכאן כי בזה התרכזתי. אוקיי, אז מה קרה כאן בעצם?